המדריך למנותק. הקדמה. האם גם אתם מוצאים את עצמכם בואים בחלל הריק במשך 20 דקות? מדריך זה נועד בול בשבילכם. דיסוציאציה היא מצב פסיכולוגי המתאר ניתוק מהמציאות הפיזית. איך מכינים טוסט? 1. קמים והולכים למטבח. מטבח זה החדר ההוא שיש שם אוכל. 2. פותחים את המקרר. 3. מוציאים 2 פרוסות לחם וגבינה צהובה. מחברים טוסטר לחיץ לחשמל. 4. נזכרים בפעם ההיא שלא אכלתם יומיים כדי להיות יפים. 5. מכניסים את הגבינה לטוסטר. 6. סוגרים את הטוסטר. 7. לא, רגע, שכחתם לשים את הלחם. 8. מה עשיתם? 9. מנתקים את הטוסטר מהחשמל. 10. מחכים שיתקרר. 11. מזמינים טוסט מוולט. בתיאבון.